רדיוס, מוזיקה, זה הכל. אני רואה אותך יושב בלי להדק את החגורה, אולי אם נתרסק לא תישאר לך ברירה, יהיה לך תירוץ כזה נאי ונוח לרוקן את הארון בלי להביט בי ולברוח. אני אתן לך דחיפה אם זה מה שאתה רוצה, יותר מדי זמן אתה עומד על הקצה, אני מוכנה לזכור אותנו כדי שתיפתח. אני אוהבת אותך ככה עד כדי כך, וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם סתם שני אנשים. תכף דקלם לי מילים יפות בשקל, השגרה וההרגל צמודים לך לרגל, אולי כבר תתעורר ותנער ותנער, אולי רק ככה תירגע, אולי רק ככה תשתחרר. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם סתם שני אנשים. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה והחדר יתרוקן מכל מה שחשוב, תראה מה כבר נשאר, ספק מיטה, ספק כלום, מכתב היד שלי על פתק שהשארתי שם לך, אני אוהבת אותך ככה עד כדי כך. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם. וכבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, וחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם סתם שני אנשים, אני כאן אתה שם סתם שני אנשים, סתם. VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.